שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה, המקרה המיוחד של מטריצה שבה סכום האיברים בכל שורה זהה. בואו נתחיל. כמובן, קודם התיאוריה. תזכורת עבור מטריצה A מסדר n על n עם איברים בשדה F. אז יש לנו פולינום אופייני של A, זה F למדה שווה לדטרמיננט של למדה I מינוס A, למדה 1 ערך עצמי ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא תמיד מתוקן ממעלה n והריבוי של למדה 1 כשורש של הפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי. סכום כל הערכים העצמיים שווה להיקבע, וההיקבע היא מינוס an מינוס 1, an מינוס 1 מקדם למדה בחזקת n מינוס 1 בפולינום האופייני, והמכפלה של כל הערכים העצמיים שווה לדטרמיננטה, שזה גם שווה למינוס 1 בחזקת n כפול a0. a0 מקדם חופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי, n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i והוא תמיד גדול או שווה מ-1. למדה 1 שווה 0, ערך עצמי של a אם ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי יוצא n פחות הדרגה של a. משפט קיילי המילטון אמר לנו ש-a מאפסת את הפולינום האופייני שלה. משפטי לחסון, a לחסינה מעל f אם ורק אם ל-fn יש בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a, a לחסינה מעל f אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, ו-a לחסינה מעל f אם ורק אם כל הערכים עצמיים ב-f ולכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. ומשפט אחרון שראינו, תנאי מספיק אבל לא הכרחי ללחסון, זה של-a יש n ערכים עצמיים שונים. אנחנו נדון בשיעור הזה במטריצות מיוחדות שבהן סכום האיברים בכל שורה זהה. אז הנה יש לנו פה מטריצה A, כך שסכום האיברים בכל שורה הוא אלפא, אותו מספר אלפא. סכום האיברים בשורה ראשונה, אלפא, בשורה שנייה, אלפא, וכן הלאה. אזי, אלפא הוא ערך עצמי של A. המספר אלפא יצא ערך עצמי של A. מעניין. למה זה נכון? הנה ההוכחה, מאוד פשוטה. שימו לב, אנחנו יודעים שאם ניקח מטריצה ונכפול בה מימין בעמודה שהיא כולה אחדים, 1, 1, 1 וכן הלאה, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים עמודה, מטריצה כפול עמודה זה עמודה, שבה האיבר במקום ה-K, זוכרים למה הוא שווה? נכון, לסכום האיברים של שורה K של A. כלומר, אם אני לוקחת את A וכופלת בהכל אחדים, מה אני אקבל באיבר הראשון בתוצאה? סכום איברי השורה הראשונה. במקום השני של התוצאה, סכום איברי השורה השנייה, וכן הלאה. אבל רגע, במקרה שלנו, נתון שסכום האיברים בכל שורה הוא אלפא. שורה ראשונה אלפא, שורה שנייה אלפא, שורה שלישית אלפא. ולכן אנחנו מקבלים אלפא אלפא עד הסוף. בואו נוציא אלפא החוצה, נקבל אלפא כפול אחדים. רגע, a כפול אחדים שווה אלפא כפול אחדים. a כפול v שווה אלפא v. מה זה אומר לי? ו-v שונה מ-0, ולכן אלפא הוא ערך עצמי של a, ואני אפילו יודעת וקטור עצמי מתאים, הכל אחדים. זהו, זה משלים לנו כמובן את ההוכחה של הטענה שלנו. יש לנו פה שאלה. מה קורה אם סכום כל עמודה הוא אלפא? לא שורה, סכום כל עמודה. אם נכפול באחדים נקבל סכום שורות, לא סכום עמודות. הטריק הזה לא יעבוד. מה קורה אז? מסתבר שגם במקרה זה אלפא יהיה ערך עצמי של A, אבל מסיבות אחרות. ההוכחה הזו לא מתאימה. אני לא יודעת מי יהיה וקטור עצמי. אז למה בכל זאת זה נכון? כי שימו לב למשפט הבא. הנה המשפט שלנו. יש לנו A, מטריצה ריבועית מסדר n על n. אזי, למטריצות A ו-AT אותו פולינום אופייני. רגע, אם יש את אותו פולינום אופייני, אז מה עוד אנחנו יודעים? נכון, שיהיו גם אותם ערכים עצמיים עם אותו ריבוי אלגברי, כי זה הריבוי בפולינום האופייני. והנה עוד משהו שקורה. בנוסף, גם הריבוי הגיאומטרי של כל ערך עצמי שווה. כלומר, אותו פולינום אופייני, אותם ערכים עצמיים, לא מפתיע, אותו ריבוי אלגברי, לא מפתיע, וגם אותו ריבוי גיאומטרי. בואו נראה את ההוכחה. מה אנחנו רוצים להוכיח? פולינום אופייני של AT, FAT למדה, שווה
פולינום אופייני של A, FA למדה. בואו נעשה חשבון. FA למדה, מה הפולינום האופייני של A? זה הדטרמיננט של למדה I מינוס A. רגע, יש לי פה דטרמיננט של מטריצה. אנחנו יודעים שדטרמיננטה של מטריצה שווה לדטרמיננטה של המשוחלפת. כלומר, הדטרמיננטה הזו שווה לדטרמיננט של למדה I מינוס A משוחלף. עכשיו, בואו נשתמש בחוקי שחלוף. שחלוף של סכום זה סכום המשוחלפים. כלומר, נקבל פה דטרמיננט של למדה IT מינוס AT. רגע, למדה I זו מטריצה סימטרית, לכן ה-T לא משפיע. למדה I מינוס AT. דטרמיננט של למדה I מינוס AT זה בדיוק הפולינום האופייני של המטריצה AT. פולינום אופייני של AT. התחלנו מפולינום אופייני של A, סיימנו בפולינום אופייני של AT, ולכן יש את אותו פולינום אופייני. אבל רגע, אם קיבלנו את אותו פולינום אופייני, אוטומטית, אותם ערכים עצמיים עם אותו ריבוי אלגברי. נותר להראות אותו ריבוי גיאומטרי. אם כך, בואו ניקח למדה ערך עצמי, למדה ב-F ערך עצמי של A, ובואו נחשב ריבוי גיאומטרי, אנחנו יודעים לחשב, יש לנו נוסחה. הנה הריבוי הגיאומטרי. אנחנו גם יודעים אגב שלמדה הוא ערך עצמי של AT, לכן אני אחשב את הריבוי הגיאומטרי כערך עצמי של AT. אז כך, n פחות הדרגה של למדה I מינוס A, זה הריבוי הגיאומטרי של למדה כערך עצמי של A, שווה, רגע, דרגה של למדה I מינוס A שווה לדרגה של למדה I מינוס AT למטריצה ולמשוחלפת אותה דרגה. לכן n פחות הדרגה של למדה I מינוס A שווה בדיוק ל-n פחות הדרגה של למדה I מינוס AT. עכשיו, שוב, נפתח סוגריים, נקבל שזה n פחות הדרגה של למדה IT מינוס AT, אבל למדה IT זה למדה I, ולכן קיבלנו n פחות הדרגה של למדה I מינוס AT. קיבלנו שהריבוי הגיאומטרי של למדה כערך עצמי של A, כלומר n פחות הדרגה של למדה I מינוס A, שווה בסוף ל-n פחות הדרגה של למדה I מינוס AT, שזה הריבוי הגיאומטרי של למדה כערך עצמי של AT. והנה קיבלנו שיש להם בדיוק את אותו ריבוי גיאומטרי, וסיימנו להוכיח גם את המשפט הזה. הנה מסקנה אם כך. אם A היא מטריצה, כך שסכום האיברים בכל עמודה הוא אלפא, מה אני אקבל עכשיו? שאלפא הוא ערך עצמי של A. למה? הנה ההוכחה. סכום האיברים בכל עמודה של A הוא אלפא, מה יקרה אם נשחלף? נקבל שסכום האיברים בכל שורה של AT הוא אלפא. ומה ראינו בהתחלה? שאם סכום האיברים בכל שורה של AT הוא אלפא, זה אומר שאלפא הוא ערך עצמי של AT. רגע, אבל ל-AT ול-A אותם ערכים עצמיים, לכן אלפא הוא ערך עצמי של A. אבל זהירות. במקרה הזה אנחנו לא יודעים לזהות וקטור עצמי מתאים. איזה וקטור עצמי יתאים לאלפא? זה לא יהיה בהכרח הכל אחדים. הכל אחדים עובד עבור סכום שורה. סכום עמודה לא בהכרח. אז הנה הצלחנו להוכיח שאלפא יהיה ערך עצמי של A אם סכום האיברים הוא בכל עמודה הוא אלפא, אבל אנחנו לא נדע בהכרח מי הוא וקטור עצמי. אולי האחדים יתאים, אבל לא בהכרח. הגיע הזמן לראות דוגמה. הוכיחו כי המטריצה הבאה לחסינה. הנה. כדולמדה מציע לחשב פולינום אופייני, למצוא ערכים עצמיים, ריבועים אלגבריים, גיאומטריים וכן הלאה. מטריצה 4 על 4 לא כל כך מתחשב לחשב פולינום אופייני לפי ההגדרה. בואו ננסה להיעזר במשפטים שלמדנו עד עכשיו כדי לגלות נתונים עבור המטריצה A. למשל, מיד אני שמה לב שהדרגה של המטריצה היא 2. למה דרגה 2? שימו לב, שורות 1 ו-2 בלתי תלויות, השורה הראשונה והשנייה הן בלתי תלויות, הן לא פרופורציונליות. השורה השלישית שווה בדיוק לשורה הראשונה, תלויה בה, לשנייה, סליחה, והשורה הרביעית היא בדיוק כפולה של השורה הראשונה, לכן גם היא תלויה.
אז מכל השורות נשארנו רק 2 שורות בלתי תלויות. לכן הדרגה של A היא 2, המטריצה היא 4/4, מה זה אומר לי? ש0 הוא ערך עצמי. זוכרים? אם אני יודעת ש0 הוא ערך עצמי ואני יודעת את דרגת המטריצה, אני יודעת ריבוי גיאומטרי. בואו נחשב ריבוי גיאומטרי. הריבוי הגיאומטרי של 0 יהיה 4 פחות הדרגה, 4 פחות 2 שווה 2. מה יהיה אם כך ריבוי אלגברי? לפחות 2. טוב, עכשיו יש לנו קצת נתונים, בואו נרשום הכל בטבלה. אני תמיד ממליצה לעבוד עם טבלה. הנה הטבלה והנה מה אנחנו יודעים. 0 הוא ערך עצמי, הריבוי האלגברי הוא לפחות 2, והגיאומטרי הוא בדיוק 2. גיאומטרי 2, אלגברי לפחות 2. כמה הוא באמת? עוד לא יודעים. נחזור אליו אחר כך. בואו נמשיך לראות מה אנחנו יכולים לגלות על המטריצה A. סכום האיברים בכל עמודה הוא 2. בואו נבדוק. 1 ועוד 1 ועוד 1 פחות 1, 2. 2 פחות 2, 0, ועוד 1 ועוד 1, 2. גם פה מתבטלים 2, מתבטלים 2. אם כך, מה זה אומר לי? זה אומר ש2 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי לפחות 1. פעם אחת בטוח מופיע, אולי מופיע עוד, אני לא יודעת. בואו נכתוב את זה בטבלה. 2 מריבוי אלגברי לפחות 1. ריבוי גיאומטרי, אני עוד לא יודעת, כי אם במקרה יצא שריבוי אלגברי הוא 2, אולי הגיאומטרי הוא 2. לכן אני משאירה ריק. בואו נמשיך. שימו לב, המטריצה שלנו היא מסדר 4, לכן אני מחפשת 4 ערכים עצמיים. מצאתי בינתיים 3. למה 3? ה-0 לפחות פעמיים, ה-2 לפחות פעם אחת. לפחות 3 כבר יש לי. חסר לי 1, כי אני צריכה 4. כשחסר לנו ערך עצמי 1 בודד, לאן ניגש? נכון, ליקבע. בואו נמצא אותו לפי היקבע. נסמן אותו באלפא, ונחשב את היקבע כסכום ערכים עצמיים. לכן, 0 לפחות פעמיים, 2 לפחות פעם אחת, אלפא לפחות פעם אחת, שווה ליקבע של A. מה היקבע של A? 1 ועוד 1 ועוד 1, 3, פחות 2 זה 1. אם כך, 2 ועוד אלפא שווה ל-1, ולכן אלפא שווה מינוס 1. או מצאנו את הערך העצמי הרביעי. קיבלנו שמינוס 1 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 1. בדיוק 1, כי זה הערך העצמי הרביעי החסר, והוא לא הופיע לנו קודם. ולכן מינוס 1 מופיע בדיוק בריבוי אלגברי 1, לכן אוטומטית גם הריבוי הגיאומטרי הוא 1. זהו, מצאנו את הכל, לכן אין ברירה. לפחות 1 יהיה בדיוק 1, ולפחות 2 יהיה בדיוק 2, כי אין לנו עוד ערכים עצמיים. לכן, הריבוי האלגברי של 0 הוא בדיוק 2, הריבוי האלגברי של 2 הוא בדיוק 1, ואפשר לעדכן את הטבלה שלנו. פה בדיוק 2, פה בדיוק 1, אבל רגע, אם פה בדיוק 1, אז גם הגיאומטרי בדיוק 1. זהו. מצאנו הכל, ושימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שלכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. 2, 2, 1, 1, 1, 1, ולכן המטריצה שלנו לחסינה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.